בואו נדבר על האג, אם אנחנו מדברים על פסטורליה של ימי החנוכה. מה שגורם שמחה, האג, אתה יודע, יש פה קבוצה שלמה בישראל שזה גורם להם שמחה. הסיפור שונה לגמרי ממה שמופיע בתקשורת, או בכלל. התובעת המוסלמית, פאטו בן סודה, כן? היא מגמביה, בעלה אגב מרוקאי, בן סודה מכאן השם. היא מגמביה, משפטנית כושלת שמונתה מסיבות PC בגלל שאז היה עניינים של תביעה באפריקה וכדומה והתקדמה בתוך הארגון, בעוד שנה וחצי מסיימת. בכלל לא קשור בנו כל הסיפור הזה. עוד שנה וחצי מסיימת והיא חוזרת לקהילה שלה. מה יגידו לה? הרי היא הייתה יכולה לטונייל, ככה להכניס את ישראל, את ישראל, כן. ולא עשתה את זה, ויכולים גם לפגוע בה. למה דומה הדבר? ראיתם עכשיו, אנחנו עוסקים בפאודה, וגם אולי נדבר על המוסד, הדברים כאלה. כשאסיר ביטחוני משתחרר בישראל, by definition הוא חייב לבצע פיגוע טרור, ולכן לפחות שליש חוזרים לטרור, כי אחרת יגידו לחברים שלו, אתה משת"פ של ישראל. ככה זה עובד, הוא חייב לבצע את זה. אז הנסיך השמי שהיה במועצת זכויות האדם תקע אותנו עם מוצרים או כל מיני דברים, והיא חייבת לעשות את זה, אבל היא לא רוצה. ולכן מה שהיא עשתה, ותכף נגיע גם לנזיר הדגול טראמפ, מה שהיא עשתה, היא זרקה את התפוח הלוהט, את האדמה, אל השופטים. היא אמרה, אני השתכנעתי שיש פה פשעי מלחמה, אבל אתם השופטים צריכים לקבוע אם יש סמכות. כלומר, אתם תחליטו על כך, לא אני, ואני כבר מחוסה. למה היא עשתה את זה? מפני שלפני חצי שנה, הנשיא טראמפ בעצמו אמר, שאם בית הדין בהאג יתקוף, או יחקור אפילו, את ארצות הברית, את ישראל או את בעלי בריתה של ארצות הברית, ארצות הברית הוציא צו הסגרה בינלאומי נגד החוקרים ונגד השופטים של ארגון הפשע הזה, תסגיר אותם לארצות הברית ותעמיד אותם לדין. עכשיו, ברור, הנשיא יודע בדיוק איך לטפל במאפיה כמו בית הדין הבינלאומי בהאג. זה ארגון פשיעה שלא מתעסק לא עם ארדואן, שמיד נעסוק בו, לא עם רוסיה, שמה שהיא מבצעת עכשיו באידליב זה זוועות אמיתיות, לא באסד של מיליון הרוגים, אתה יודע, בבובת ברבי של המזרח התיכון, וזה ישראל. בזה מתעסקים כי זה קל. עכשיו, היא יודעת, אגב, היא רצתה להיכנס לארצות הברית לפני חצי שנה, וכניסתה נאסרה. כבר היא קיבלה אזהרה. זה גולגל על ידה לשופטים, והם הודיעו שהם לא חוקרים ולא מתעסקים יותר עם ארצות הברית, סגרו את התיק. כי יש סמכות, אבל זה מסובך מדי. אותו דבר עכשיו, להערכתי, יכול לקרות כאן, אם יש להם שכל. מפני ש... הרי תגידו, למה היא עושה את זה עכשיו? יש לה עוד שנה וחצי. יכולה לקרות עוד שנה, הנשיא ילך, ואז היא תעשה את זה. להערכתי, היא מעוניינת שהשופטים יסיימו את הסיפור הזה, שנולד בתקופתו של הנשיא הקודם, ברק חוסיין. זה באשר לסמכויות שלה, ובאשר לעניין שהוא כמעט כולו פרסונלי, ולא קשור בנו בכלל. זה לא... אנחנו, okay. זה הם, אנחנו צריכים תמיד לזכור את זה, זה חלק מהאנטישמיות. מה זה אנטישמיות? כאשר לוכדים רק את ישראל ולא את כל המפלצות האחרות, זאת אנטישמיות. כאשר מתעסקים רק עם יהודים, בשעה שאחרים עושים דברים גרועים יותר, זאת אנטישמיות, וזה ביד, וצריך לתקוף אותו. אגב, משמעית. זה לא אומר שאנחנו צריכים לוותר. זאת אומרת, לנו יש תזה. התזה שלנו היא שכל ארץ ישראל שלנו, מהים עד עיראק, כי ב-1920, מוועידת סן רמו, אני אחזור על זה 100 פעם, איפה ועידה, ידידיי? איפה ועידה 100 שנה לסן רמו? יש לנו משרד חוץ בכלל. בוועידה הזאת אנחנו קיבלנו בכתב המנדט מהים עד עיראק, הכל שלנו. אבל שום דבר לא קורה.